שבוע טוב לכולם, שמי עורך דין יצחק אביסר. אם לפני כ-20 שנה מישהו היה מאמין שאני אגיע לבמות וידבר על סיפורי הצלחה, זה הייתי אני. לפני כ-20 שנה בעת שירותי הצבאי הייתה לי פציעה מאוד מאוד קשה, שהייתי כ-3 שנים בשיקום עם 3 פלטינות. הרופאים לא האמינו אי פעם שאני אחזור ללכת חזרה, ולא האמינו אי פעם שאני אהיה ספורטאי. אני הסתכלתי על הרופאים בעיניים ואני אמרתי להם, לא רק שזה לא יהיה, תסתכלו עליי טוב, בעוד כמה שנים אני אצג את מדינת ישראל בתחרויות בינלאומיות ואני אביא גביעים למדינה. הם לא האמינו, אבל אני האמנתי. למה האמנתי? כי כל חיי הייתה לי אמונה שאפשר לנצח תמיד את הבלתי אפשרי. כי אדם אחד שמאמין, זה כלל, אדם אחד שמאמין יכול לנצח מיליון איש שחיים בספק. תזכרו את זה תמיד, האמונה. אם אנחנו מדברים על תורה, המילה אמונה, השורש זה אמן. אמן בגימטריה זה 91. אם ניקח את שם השם י' כ' ו' כ' א' ד' נ' י' זה 65 ועוד 26 זה 91. מה שאנחנו, כאשר אנחנו עונים אמן, אנחנו מחברים שמיים וארץ, בגלל זה אומרים אמן. כל המטרה שלנו בעולם הזה זה לחבר שמיים וארץ. משהו מעניין. הייתי 3 שנים בשיקום, הקמתי את עצמי, בהתחלה עם קביים, צעד אחר צעד. התחלתי לעשות ספורט לבד. אחרי כ-3 שנים של אימונים לבד, העליתי חזרה 45 קילוגרם של שרירים. בגיל 22 התחלתי לעשות את התארים שחלמתי עליהם. עשיתי 5 תארים עד גיל 28. הייתי בין המרצים המבוקשים בארץ להעצמה ולשיפור מתמיד בחיים. בגיל 28 חלמתי לפתוח להיות עורך דין, למדתי משפטים, סיימתי את התואר בגלל כל התארים שהיו לי תוך 2.5 שנים, ובגיל 30 פתחתי משרד בנתניה בתחום דיני המשפחה ודיני התעבורה, שהמשרד הזה עוסק בכל תחום הדיני האישות. פסקי דין שלי מפורסמים בנט, מפורסמים בארץ. הם מפורסמים בגלל שאני תמיד מחפש בדיני אישות את דרך השלום ולא דרך המלחמה. כי תמיד אני אומר לזוגות שבאים אליי, תזכרו שיש לכם ילדים, ובעבר גם אהבתם, אז למה השנאה והכעס? ואם יש לכם הקפדה, לא תוכלו להמשיך הלאה עם כל הכאב. ואז בגיל 34, 35, החלטתי שאני צריך להגשים את החלומות שהיה לי בגיל 20 אחרי הפציעה. עשיתי רשימה של 10 חלומות. הגשמתי חלק ואני הבטחתי שאני אצג את ישראל בתחרויות בינלאומיות בתחום פיתוח הגוף, זה נקרא מר עולם פיטנס. זה הגבר החטוב והחטוב האסתטי בעולם, אוקיי? אני מתבייש להגיד את זה. ואנחנו עולים עם שור דרך אגב, זה לא עם תחתון. ולקחתי מאמן אישי, רופאים, כבר התאמנתי 14 שנה מאז הפציעה, אבל רציתי להיות מקצוען. מאמן אישי, רופאים צמודים, מאמנים בינלאומיים, וב-2016 הגעתי לאירלנד, הייתי הישראלי הראשון שזכה סגן מר עולם באירלנד. המשכתי לספרד, בספרד עשיתי היסטוריה, סגן מר עולם ב3 קטגוריות. המשכתי לווגאס, ווגאס זו התחרות הכי גדולה שיש, זה מי שמגיע לשם זה וואו. אני חושב אני היחידי שהייתי בווגאס דרך אגב שאף לא אימר, אני שבוע שם ואני יושב במכונות קפה ושותה קפה. כולם מאמרים, אני לא יודע למה הם כולם שמחים, אבל אני יושב ושותה קפה. אז אבל אתם רואים, אתם יושבים ב-MGM, אתם רואים פשוט עולם ענק של איזה 5,000 מטר מרובע, וכולם מאמרים, ואני היחידי ששותה קפה, כל הלילה, כי אני לא יכול להירדם, אוקיי? כי יש לך ג'טלט של הטיסות, ואתה בלחץ מהתחרויות. אז, ובווגאס, עליתי לבמה, אלפי מתמודדים, וואו, הם היו טובים, טובים מאוד. ובווגאס אומרים לי, אוקיי, הגעת לגמר, בקטגוריה מסוימת השתתפתי ב3 קטגוריות, הגעת לגמר,
והגמר בקטגוריה הראשית שלך היא ביום שבת. ואז אני מביט לעצמי וחושב, ואני אומר, לפני 20 שנה אף אחד לא האמין שאני אחזור להיות מי שאני ומה שאני, רק בורא עולם. ואני מייצג את העם היהודי, את מדינת ישראל, את עם ישראל. איך אני אוכל לעלות? ידעתי שאני אקח את הגביע מקום ראשון, הייתי בטוח, הייתי טוב. איך אני אוכל לעלות ולבגוד בעם שלי, שורה תחתונה, במה שאני ומי שאני? אמרתי להם, אני לא עולה. לא עליתי, לא התחרתי באותה תחרות, ויתרתי על גביע, אבל זכיתי בעוד שני גביעים אחרים. אמנם עוד פעם סגן מר עולם, פעם שלישית סגן מר עולם, שימו לב, אוקיי? לא מקום ראשון, בגלל דברים שקרו. לפני כשלושה חודשים במקסיקו, אנחנו טסים לתחרות, לפני תחרות. אני עובר בחיי, כל אחד עובר, משהו אישי מאוד קשה, וזה גורם לי פשוט מאוד לא להיות מרוכז בתחרות. אבל עוד פעם, אני מייצג את ישראל, ואין לי זמן להתלזלז. יודעים מה זה להתלזלז? לזלז. לזלז זה כמו הברווזים. יודעים קצת לשחות, קצת ללכת, קצת לעוף. בכל דבר הם לא טובים. זה נקרא לא זה ולא זה. ככה אנחנו כבני אדם. פעם אנחנו רוצים להיות רזים, פעם להיות עשירים, פעם להצליח, פעם ללמוד, אבל אנחנו לא בפוקוס. ואם אתה לא בפוקוס במה שאתה עושה, לא תגיע לשום מקום בחיים. בחיים אתה צריך פוקוס, אוקיי? ואמרתי לעצמי, ציק, עזוב את הכאב האישי שיש לך, ואתה חייב לנצח את הבלתי אפשרי. אתה מייצג את המדינה, אתה הנציג היחידי למקסיקו, סע. נסעתי למקסיקו עם כל הכאב האישי, אני זוכר, תקשיבו, לא ישנתי שלושה שבועות, הייתי ישן אולי שעתיים ביום בצהריים. הגעתי לתחרות, ואני בתחרות שמה, שוב פעם, והבטיחו לי שהפעם זה לא יהיה בשבת. אמרו לי, אין סיכוי, אנחנו מתחילים ביום ראשון, והתחרויות, הגמר יהיה כבר יום חמישי. יש שלבים, אתם יודעים, יש 1,000 מתמודדים, כל דבר, אתה עולה עוד שלב, עוד שלב, עוד שלב, עוד שלב, מגיעים לגמר. ואז מה שקורה הוא, אני מנצח, אני בשלוש או ארבע קטגוריות התחרתי, אני מנצח בכל קטגוריה שאני עולה, עולה ועולה ומנצח ומנצח. מגיע לגמר, ועוד פעם מודיעים לי, הגמר בשבת. ומסתכל לידי הגרמני, ואומר לי, מה, אתה לא עולה? אתה מנצח, אין דבר כזה, תסתכל, אנחנו לא מגיעים ללבל שלך. אמרתי לו, אני לא עולה כי יש לי עקרונות בחיים ויש מדינה מאחוריי, ושאני מייצג את מדינת ישראל, אני מייצג את העם היהודי. ואז הוא שמע יהודי, הוא השתגע. הוא הסתכל עליי ואמר לי, שמע, השבת גרמה לכם שלא נדע לשואה, והשבת לקחה לך את הגביע. הסתכלתי עליו, אני אמרתי לו בחיוך כזה. אמרתי לו, תקשיב, השבת הוציאה אותנו מהשואה, והשבת נתנה לי גביע של מעלה. לך קח את הגביע, אנחנו ניפגש עוד חצי שנה בתאילנד, והפעם זה לא יהיה בשבת. ואני אפגוש אותו בתאילנד, זו התחרות האחרונה, אני מכריז פה גם דרך אגב, זו התחרות האחרונה שאני אסע בתאילנד פעם חמישית. אף אחד לא זכה דרך אגב בעולם חמש שנים ברצף, והפעם אני אביא מקום ראשון, בעזרת השם, וזה לא יהיה בשבת. אין סיכוי שזה בשבת. זה נקרא בחיים הקרבה אישית. אם אתה לא מסוגל להקריב משהו אישי, אתה לא יכול להגיע לשום מקום בחיים. לאחר התחרות שזכיתי, חזרתי לארץ עם הגביע וכמו שצריך. הייתי גם בעיריינה דרך אגב, בירושלים. נתתי הרצאה שם על השבת, משירה, משהו מדהים היה שם. הוצאתי ספר שהשקה שלו תהיה עוד כחודש. זה הספר, סליחה שזה קצת חשפני, אוקיי? זה הספר, אתם רואים? זה נקרא לנצח את הבלתי אפשרי. הם 11 כללים שמדברים איך אדם יכול לשפר את עצמו
ממקום מסוים למקום אחר בכל תחום, בכל תחום. הרי אני כאדם, אני מולטיטאסק. ומצד אחד אני עורך דין, מנהל משרד, עריכת דין, וכל יום חוק וצדק וחוק וצדק. מאידך אני מרצה. מצד שלישי אני ספורטאי מאותר בארבעה גביעים עולמיים, והיום אני סופר. בספר רשמתי למעשה המון כללים לאדם, איך הוא יכול לקחת עצמו במקום מסוים שהוא נמצא, למקום הרבה יותר גבוה. ומובטח בספר, שאם האדם יישם חלק מהכללים, הוא יראה שינוי. הוא יראה שינוי. רק הוא צריך פשוט מאוד להיות מחויב לשינוי בתהליך. הספר מתחיל עם הסיפור האישי שלי כמובן, והוא מדבר הרבה על חזון, על חלומות, על שיפור מתמיד, וכמובן המון אמונה. הוא מושתת הרבה מהמקורות היהודים, הוא מושתת הרבה גם מהזוהר. זכיתי קצת ללמוד קרוב ל-10 שנים זוהר, ואני לא בחור ישיבה. זכיתי ללמוד הרבה זוהר, בגלל זה זה מה שחיבר לי למוסר בחיים. ההשקה של הספר תהיה חודש הבא, וכבר אני מודיע פה שהתחברנו לעמותה שנקראת חן לחיים. זה עמותה של ילדים חולים בסרטן, שלא נדע, שכל ההכנסות ממכירת הכרטיסים באותו ערב במוצאי שבת בתקווה ב-29 לשני תהיה עבור הגשמת חלומות לילדים הללו. זה דבר ש... תודה רבה. זה פשוט לראות את הילדים הללו שאנחנו הולכים להגשים להם חלומות. כל ילד יש לו חלום שלו, והמדינה לא יכולה לעזור. הכסף הזה יתרום לכל ילד שאחד רוצה לפגוש זמר, אחד רוצה לנסוע לחול, אחד רוצה לנסוע לאן שהוא רוצה לנסוע. ואני כל כך מאושר ושמח שנפלה בזכותי הזכות הזאת לתרום לילדים הללו. אנחנו עובדים על זה, אני והשותף שלי אילן ציידה שעומד ממולי. אדם באמת, זכיתי בחבר כזה ואח, שהוא אדם כמו אח בשבילי, שאנחנו עושים המון ניסים ביחד, ונלחמים על המון דברים, על טובים יותר וטובים עוד יותר, גם בשעות הקשות וגם בשעות הטובות ביחד. אנחנו עכשיו עובדים על זה בהפקה ענקית של קרוב ל-600 איש, שתפורסם באינטרנט לשבוע הבא, שאנחנו צריכים למכור את הכרטיסים. אני מאמין שנמכור תוך כמה ימים את כל הכרטיסים, ואני מאמין שזה לא יהיה השקה הראשונה של הספר, אלא כל חודש אנחנו נעשה השקה לעמותה אחרת, לנצרכים אחרים, כדי להגשים להם חלומות. כי יש כלל בחיים, בספר רשמתי את זה, זה נקרא נתינה חזרה. הרי התורה מדברת בערך בקרוב ל-40 פרשיות בתורה מדברת על התרומה, המעשר, הנתינה. בספר שלי בפרק עשירי שרשמתי נתינה חזרה, רשמתי שהדבר האגואיסטי ביותר שאתה יכול לעשות זה להיות אלטרואיסטי. זאת אומרת, הנתינה שלך היא שפותחת לך את צינורות השפע. ובספר אמרתי, נתתי דוגמה מאוד יפה, תדמיינו לכם שיושבים קבוצה אנשים כאן במעגל, וכל אחד קיבל מבורא עולם מתנה, אין מה לעשות, כולנו קיבלנו מתנה שהיא ייחודית רק לנו, אין, וזה רק לנו ייחודי המתנה הזאת, בגלל זה כולנו צריכים אחד את השני. עכשיו, מה קורה? כולנו מחלקים אחד עם השני את המתנה הזאת. עכשיו, אני נותן לך את המתנה שלי, אתה נותן לי את המתנה שלך, אתה לא חסר, אני לא חסר, שנינו נהנים, נכון? אבל אם בא מישהו ומחליט, אני לא משתתף במשחק, עזבו אותי, אני מה ששלי, שלי, זוכרים? על זה אמר שלמה המלך, ראיתי חולה רעה. מה זה חולה רעה? כאשר היד היא ככה, סגורה, אוקיי? מה קורה כשהיד סגורה? אין פולריות של אנרגיה, אין נתינה, אין קבלה, שום דבר לא זז. ואז הוא אומר, אני לא במשחק. ואם הוא לא במשחק, מה קורה? זאת אומרת, לנו כקבוצה חסרה מה? המתנה שלו, נכון? אבל מה לא חסר? כל המתנות של כולנו.
אז הוא יהיה אני מרוד. אוקיי? זאת אומרת, חובה, לא רק שאני צריך לתת, אלא חובה עליי לתת. הרמח"ל אמר אפילו פעם, בספר שלו מסילת ישרים, הוא אמר, שמעו, אנשים מאוד מאוד קשה להם בחיים. מאוד מאוד קשה, אנשים, כל אחד עובר קושי, גיהנום, אחד בזוגיות, אחד בפרנסה, אחד בחולי שלא נדע, כל אחד עובר קושי. אבל אם אני בא ואומר לבן אדם בוקר טוב עם חיוך, אולי הורדתי לו קושי קטן. אז לכן תנסו לפחות לחייך בבוקר טוב לאדם, לתת לו תקווה, מילה טובה, אוקיי? זה הפרק של נתינה חזרה שהייתי חייב לשתף אתכם, למה אנחנו עשינו, החלטנו אני והשותף שלי אילן צעדה, החלטנו לעשות את הנושא הזה תרומה לילדים נזקקים. התרומה הזאת היא דרך אגב, אני מקווה שרק תגדל ותהיה, בעזרת השם אנחנו מתכננים כל חודש הפקה כזאת ענקית, אנחנו נגיע לאומנים רבים שיופיעו גם הם בהתנדבות. אני מאוד שמח לראות שאנשים פשוט נותנים מעצמם, אומנים שעולים 50-60 אלף שקל לערב, פשוט באים ועושים ונותנים, וזה מראה כמה העם היהודי הוא ערב אחד לשני. כיום, גם שאני מנהל משרד עורכי דין די גדול בנתניה, עם לקוחות לא קלים, תיקי משפחה זה לא קל. שבוע שעבר הייתי בבית דין הרבני, אני אוהב להגיע לשם, תמיד בבית דין הרבני הדיינים מסתכלים עליי, עורך דין אביסר, אני אומר להם בוקר טוב, כן, שכחת להתחיל עם פרשת השבוע. בוא נתחיל עם פרשת השבוע, ואז אני נותן להם פרשת השבוע, ואומרים לי אנחנו אוהבים לשמוע את הפירוש שלך, כיף לשמוע את זה, בוא נתחיל. ולפני כחודש בארנה זכיתי, באמת זכיתי, אומרים, אתה יודע, אתם יודעים, אתם בדרך בחיים אתם זוכים, כשאתה עושה גמילות חסדים אתה זוכה לדברים שאתה לא מאמין. על ההרצאה שעשיתי בארנה, לאחר ההרצאה פגשתי את הרב ארוש, והוא פשוט חייך אליי, הוא פשוט שמח, הוא חייך על הקידוש השם שעשיתי במקסיקו, ואז הוא בא והוא בירך אותי ואמר לי, תקשיב, אתה בחור רווק. אמרת לו, נכון, אדוני. ואתה רוצה להתחתן, אני מאמין. אמרת לו, נכון, אדוני. אבל לפני שאתה מתחתן, אני רוצה לתת לך מתנה. אמרת לו, מה אדוני רוצה לתת לי? מה כבוד הרב רוצה לתת לי? אמר לי, זה ספר שנקרא בגן השלום. אתה צריך תוך 30 יום לסיים אותו. זה ספר לשלום בית, זה יש לגבר ויש לאישה. בהתחלה הייתי בהלם, אמרתי, מה כבר אני יכול ללמוד? הרי אני עורך דין למשפחה, אני 20 שנה מבלה, יוצא, במערכות יחסים, יודע, מה כבר אני יכול ללמוד? הרי למדתי המון, אבל לי יש תמיד היצר ללמוד תמיד ולדעת יותר. לקחתי את הספר של כבוד הרב ארוש, שלום ארוש, בתוך 30 יום, 384 עמודים, כולל לימוד הכתובה, פעם ראשונה, עכשיו אני יודע מה אומרים בכתובה. תמיד הייתי אומר, הכתובה צריך לתבוע 70 אלף שקל רשום, אדוני ייתן 70 אלף שקל, אוקיי? שאני יודע למה צריך לתת, אוקיי? ולמדתי כל מילה ומילה. ולאחר שלמדתי את זה, אמרתי לעצמי, וואו, איציק, כמה לא ידעת? כמה לא ידעת? כמה טעויות עשית בחייך? והגעתי לדיון, כמו שאמר לכם, שבוע שעבר, בדיון של הגישור עם הרבנים, ואמרו לי פרשת השבוע. ואז אני מסתכל על הזוג, אני מייצג את הגבר, ויש את האישה. ואני רואה שיש אהבה שם, הגבר קמה על האישה ואוהב, אבל יש מריבות בלתי סופיים. ואז אני אמר, הסתכלתי על הדיונים בעיניים, אמרתי להם, שמעו, גם הצד השני, אתה מיוצגת עם עורך הדין. יש לי רעיון, תמיד יש לי רעיונות יצירתיים, אני תמיד מחפש איך לסיים תיקים בצורה מאוד מאוד יצירתית בשלום בית, כי השלום הוא תמיד עדיף מאשר המלחמה. יוצאים למלחמה רק שאין ברירה. ואז הכל מותר, גם זה צריך להיזהר. ואמר להם, יש לי רעיון. אמרו לי, מה הרעיון, אדוני? אמר להם, תקשיבו, זכיתי
לפני כחודש לפגוש את הרב שלום ארוש. הם הסתכלו עליי בהלם. אמרו לי, אור, ואמרתם, זכיתי גם לקרוא את הספר בגן השלום. הם בכלל הסתכלו עליי בצורה, אוקיי. אני חושב קודם כל, בשביל שלום בית, שהספר הזה יהיה בחוץ, קבוע. לפני שאנשים מתגרשים שיקראו את זה. אולי זה יציל. זה דבר ראשון, המלצה לשיפור. אולי ניתן לזוג לקרוא, ואולי עוד חודש, חודש וחצי, ירצו להתגרש, נבוא לפה, זה לא בעיה. בוא ניתן להם, בוא ניתן זכות. ארוח הדין של הצד השני, היא של האישה. היא קצת לא הבינה מה אני מדבר, אבל... אמרת, תני לי, מה אכפת לך? תמיד נוכל להיכנס למלחמה, בוא ננסה. וזה מה שהיה. לפני שבת אני מקבל טלפון מהלקוח שלי. וואו, זה עשה לי שבת. אתם יודעים, לפעמים יש טלפון אחד שיכול לעשות לך שבת מאושרת. הוא מטלפן אליי והוא אומר לי, תקשיב, עורך דין אביסר, אני באתי אליך, כי ראיתי פייטר, ראיתי מר עולם, ראיתי זה, ראיתי זה, ראיתי זה. אבל לא ידעתי גם שאתה מאוד יצירתי, ולא ידעתי גם שאתה יודע גם לחפש את הדרך לשלום. אנחנו שנינו קראנו את הספר, ואנחנו אחרי 8 חודשים, מאז שנינו גרים בנפרד, ולא נמצאים אחד עם השני, החלטנו לעשות שבת ביחד. מה אתה אומר? מה אני אומר? אתם צריכים לראות, זה דמעות של אושר. אתם מכירים את ה... הרי החיים בנויים מרגעים קטנים, קטנים של אושר. אין אושר צמידי, יש רגעים קטנים של הצלחות של אושר. וזה משהו שעבדת עליו, נגיד, תקופה מסוימת והצלחת, אז יש לך את האושר הזה. זה נקרא הגשמת חלום. אנחנו נגיע לזה, זה מהספר, אוקיי? ואז אמר לי, מה אתה אומר? אמרתי לו, מה אני אומר? הגיע הזמן, מה אתה מחכה? מה אתה מדבר איתי בכלל? לך תעשה קניות, תקנה פרחים, תדאג לה, תפנק אותה, תבוא עם חיוך, ואני מקווה בעזרת השם, תגיד לי, איציק, בוא נגיע לדיון, שלום בית, התיק מבוטל, יום ראשון. אומר לי, אתה אף, אה? אמרתי לו, אני תמיד אוהב לעוף. מי יודע מה יקרה, אני תמיד אופטימי. זה דרך אגב, סך הכל, מזכות שהייתה לי לפגוש את הרב ארוש, קיבלתי ממנו מתנה, המתנה הזאת העברתי לאנשים שנמצאים בסכסוך. שני הצדדים קיבלו על עצמם בבית דין הרבני ליישם, לקרוא את הספר וליישם מה שרשום, ומה קרה? שבועיים, לא חודש, מה קרה? פשוט מאוד, נפגשו לשבת. מה היה אחר כך? אני יודע יום ראשון, לא עשיתי להפריע במוצא שבת. ואז זה עשה אותי מאושר מאוד, וישבתי עם המשפחה שלי לשבת, עשינו קידוש, והאחים שלי והבנות זוג שלהם, ואני כל קידוש שאני מגיע אליהם, פעם בהם, לצערי, לא הרבה, אז אני נותן פרשת השבוע, ודיברתי על פרשת וערה, ואלו שמות בני ישראל לפני זה, באים מצרימה, את יעקב, ונתתי להם את הדרשה ומה שצריך, ואז הם ראו אותי כל הערב מחייך. ואתם יודעים מה זה אמא. אמא ישר מזהה, מה קרה בני? מה עשית טוב שאתה מחייך כל הערב? אמרת לה, אמא, אני אספר לך את זה יום ראשון בעזרת השם, רק אחר שאני אדע הרבה דברים. אבל זה היה החיוך של האושר. זה החיוך הקטן. בפרק שלי חלומות בספר, סליחה שאני חוזר על הספר, כי זה מאוד חשוב. בפרק חלומות אני רושם, בתורה רשום, אלו הקללות אשר שמתי עליך תחת אשר לא עבדת את השם אלוהיך בתום לב, בתום לבב ובשמחה רבה. שימו לב המילה שמחה רבה. למה שמחה רבה? כי ללא שמחה אין עושר, אין הצלחה. יעקב אבינו, פרשת ויחי יעקב בארץ מצרים. למה רשום ויחי? כי יעקב אבינו קיבל הודעה שיוסף חי. חזרה לו השמחה, חזרה לו הנבואה. אוקיי? תזכרו את זה. העושר זה מה שגורם לנו להיות יצירתיים. בספר אני רושם, רשום בתורה שמחה רבה, חייב, אנחנו צריכים להיות בשמחה, אבל זה משימה בלתי אפשרית. איך אפשר להיות בשמחה? הרי לא יכול להיות שהתורה רושמת לנו משהו שאנחנו לא יכולים לקיים, זה לא קיים דבר כזה בעולם. ואז עניתי על משהו מאוד יפה, אמרתי דבר מאוד פשוט בספר, רשמתי את זה. בכדי להיות בשמחה בחיים, כל אדם צריך שיהיה לו חלומות, חזון למשהו בחיים. זאת אומרת, החזון שלי
עכשיו, סליחה נשים, תמיד נשים אומרות, אני צריכה להוריד משקל. תמיד זה קורה. גם באות אליי הרבה נשים בספורט. אתה סגן מר עולם, פיטנס, אתה יודע מה זה כל התזונה, אתה יודע את כל הדברים, אז אתה צריך להוריד, איך אני מורידה משקל, אוקיי? אני אתן לה תפריט ואני עוזר לה. אז מה זה אומר? שאם יש לך חזון עכשיו להוריד 5 קילוגרם משקל, והגעת לזה, את במרדף להגיע לזה, אבל שהגעת לזה, את מה קורה לך? עצמך יותר, נכון? מאושרת יותר. זה חזון אחד. ואז אני מגיע לחלום יותר גדול. אני רוצה עכשיו, תוך שנה, בעזרת השם, להתחתן, להקים בית בישראל. איך אני עושה את זה? מה החזון שלי? החזון, בעזרת השם, להקים בית ולהתחתן, זה חזון אישי שלי, להקים בית קדוש וטהור בישראל, להתחתן, איך אני עושה? מה הצעדים שאני עושה? אבל ברגע שאני נמצא בתהליך, אני רודף אחרי התהליך, ואני נמצא בתוך התהליך, אני כבר נמצא במקום של עשייה. המקום של העשייה גורמת לי להיות בשמחה. ושברגע שעשיתי את זה, הגעתי לבלתי אפשרי. שימו לב, כל פעם אני צריך חזון שהוא גדול ממני. וגם דרך אגב, לפעמים גם אני גם מהרב ארוש, עוד פעם אני חוזר, קיבלתי עוד מתנה. זה נקרא התבודדות. ומה שקרא את הספר, אני כל יום קבוע, 10 דקות, יורד לחוף הים בסירונית, בערב, ב9 בערב, זה נקרא עליית המוות, זו עלייה שאני תמיד רץ אותה, שאני לפני תחרות, אני צריך לכבוש אותה בתקופת זמן מסוימת, ברגע שאני כובש אותה, אני יודע שאני מוכן לבמה בתחרות. אז עכשיו אני לא כובש את העלייה, אני עכשיו כובש את ההתבודדות עם בורא עולם, ופעם כל ערב, 9 בערב, אני יורד לים, שם את האוטו למטה ועושה התבודדות. ושאני לא יודע לעשות משהו, אני פשוט מרים את הידיים למעלה, ואני אומר, אבא, אני בא בטוב, תעזור לי להגשים מה שאני צריך לעשות. ובדרך כלל גם, שאני מבקש, אני מבקש גם על אחרים. כמו עכשיו, שהחלום שלי שההשקה של הספר תהיה כל כך מוצלחת, בכדי שהילדים האלו יהיה להם את כל החלומות להגשים, ואני רוצה איך למכור את כל הכרטיסים, כי כל כרטיס שאני אמכור, הילדים האלו אין להם עוד כסף להגשים חלום. ואני בא ואני אומר, אבא, אני לא יודע איך לעשות את זה. אף פעם לא הייתי מפיק אירועים. אני עורך דין, אני מרצה, אני ספורטאי, מה לי ולאירועים? ואז פתאום, שימו לב, פתאום, שימו לב במילה פתאום, קטעים מאמינים בפתאום. אותם אותיות. אין פתאום. ואז מגיע, היית ברדיו, מגיע איזה פתאום אדם, אומר לי, שמע, יש לי המועדון ה-11 זה שלי, שמעתי אותך ברדיו שאתה משיק ספר, אני אתן לך את העלות של המועדון של 600 כרטיסים, בעלות מינימלית, רבע מחיר, ואז מגיע אדם אחר, שמע, אני מפיק, אני אעזור לך איך לעשות, ואז אתה אומר, מה רבו מעשיך? וזה נקרא ישועת השם, כערף עין, למה כערף עין? זה האמונה, תזכרו, אמונה זה אמן, אמן זה חיבור שמיים וארץ, י' כ' ו' כ' א' ד' תודה רבה. תודה.